ליהודי רומניה הייתה השפעה חשובה להיסטוריה של ארץ מולדתם. מריאן מרום מביא בפניכם את המורשת היהודית ברומניה. אישים יהודים והשפעתם על רומניה. משפחת שרגה, דורות של יהודים רומנים, חלק שני. התאחדות של שתי נסיכויות רומניות, מכונה גם האיחוד הקטן, היה תהליך פוליטי שקרה באמצע המאה ה-19, על ידי מזוגן של נסיכות מולדובה ונסיכות ולחיה, לכדי ישות מדינית אחת, שנקראה הנסיכויות הרומניות המאוחדות. תהליך שהיווה תפקיד חשוב בהנחת היסודות של המדינה הרומנית המודרנית. תהליך האיחוד התבסס על קרבה תרבותית וכלכלית חזקה בין שתי הנסיכויות, וקרה בפועל על ידי בחירה של אלכסנדר ינקוזה כשליט הנסיכויות ב-5 לינואר 1859 בנסיכות מולדובה וב-24 לינואר 1859 בוולחיה. לאחר 3 שנים במהלכן באופן מוזר, הנסיך קוזה שלט משתי ערי בירה. בשנת 1862 עברו השלטונות של רומניה המאוחדת לבוקרסט. משפחת שרגה לא עזבה את העיר יש, אבל בגלל הזזת הרשויות ועם עזיבתם של תושבים רבים כל כך, הפרנסה נהייתה קשה. לכן סמואל ואליאס נאלצו לשוטט בשווקים ובירידים של מולדובה כדי למכור ספרים. אמצעי פרנסה מעייף, אך הזדמנות נפלאה להכיר אנשים ומקומות, וכיוון שלדעת לעתים קרובות פירושו להבין ולאהוב, האחים שרגה התאהבו באנשים ובמקומות. האהבה הזאת לאנשים ומקומות שהזכירו עבר מפואר והשכחה המאיימת הטביע בהם את התשוקה לאסוף חפצים, דברים וספרים שהמחישו את העבר הזה. כך סמואל ואליאס שרגה הפכו לאוספי עתיקות. בזכות החיפושים שלהם, למרות היותם אנשים פשוטים, ללא השכלה מיוחדת ותעודות מפוצצות, הרבה מסמכים וחפצים היסטוריים שהיו נידונים לאבדון ניצלו ונאספו. כך עם הזמן סמואל, האח המבוגר, התחיל לשלוט בידע תרבותי רב שלא הזדמן לו להשיג בבתי ספר, וזאת הסיבה שהתעקש שאחיו הצעיר אייזיק ירכוש לעצמו השכלה בבית ספר. בגלל המומחיות שלו בנושא העתיקות, סמואל נבחר לחבר כבוד של החברה הנומיסמטית של וינה. האחים שרגה התמחו גם במציאה וחשיפה של מסמכים ישנים ומטבעות, ואף סייעו בפיתוח אתר ארכיאולוגי ביישוב קוקוטן. ראוי לציין את העובדה כי אוספי העתיקות האלה לא היו חמדנים, לא ניסו להשיג כמה שיותר כשהם מצאו חפצים יקרי ערך, ודאגו להתקן ולציית בפריטים בעלי עניין תרבותי והיסטורי גם את האקדמיה הרומנית וגם את המוזיאון הלאומי לעתיקות. מלך רומניה קארל הראשון העניק בפברואר 1883 את מדליית הזהב שירות נאמן לאחים סמואל ואליאס שרגה, כפרס על תרומות של מסמכים, כתבי יד ומטבעות ישנים לאקדמיה הרומנית ולמוזיאון הלאומי. החל משנת 1887 הצטרף לניהול חנויות הספרים העתיקות, הנומיסמטיקה והבולאות גם אייזיק, האח הקטן של סמואל ואליאס, שבינתיים סיים לימודים תיכונים מסודרים להבדיל מהאחים שלו. אייזיק שרגה עסק בעיקר בהוצאה לאור ובהתכתבויות של המפעל שרגה כולו עם ספקים ושותפים מחול. בתחום הבולאות אליאס שרגה היה אחד החלוצים ברומניה, והתמחה בהיסטוריה של הדואר הרומני, ועשה תגליות בנוגע לבולים וחותמות שהיו בשימוש בנסיכויות הרומניות, כולל טרנסילבניה. כשותף לפרויקטים ויוזמות
של המפעל, אחים שרגה, עבד במשך שנים רבות גם נתן שרגה, הבן של דוד. ב-1894, כאשר המפעל אחים שרגה החליט להקים נציגות בבוקרשט, ניהול הסניף הופקד בידי בני הדודים אייזיק, האח הקטן של סמואל ואליאס, ויאנקו, הבן של נתן. ההוצאה לאור של אחים שרגה התפתחה גם לכיוון ספרי הלימוד עבור בתי הספר, והצליחה להדפיס מאות אלפי מהדורות וגיליונות. אותה הוצאה לאור התפיסה ב-1890, כשנה לאחר מותו של יון קרנגר, במהדורה מיוחדת ומפוארת, שני ספרים הכוללים את כל היצירה הכתובה של המספר העממי, עם תמונות של האמן תיאודור בויוקליו. כאן מסתיים החלק השני בתולדות משפחת שרגה.